כל כך הרבה שירים אמיר כתב, באמת, הוא פשוט אה, היה יוצר מדהים. אה, אני מאוד מתרגשת להיות פה, אני מרגישה שיש לי זכות גדולה. אה, אמיר ואני הכרנו במרי לו, האמת שהכרנו הרבה לפני מרי לו, הוא היה כוכב הייפייב. הופענו אה, המון ביחד, אני חושבת ששנינו אה, הכרנו, באמת, אני חושבת בשיא של הקריירה של אמיר, אה, ובשיא של הקריירה שלי, אה, ובמרי לו, באמת ככה הכל התנקז. אומרים האוהבים הצעירים, ממש הרגשתי שהיינו מאוהבים. זאת אומרת, זה... היינו באופוריה ורקדנו שעות, ואמיר כבר אז, לא ידעו שהוא יהיה במאי, אבל הוא, הוא היה במאי של מרי לו באיזשהו אופן, לא הרבה יודעים את זה, אבל מאחורי הקלעים היה משבר גדול, ואמיר הוא מנהיג. הוא מנהיג, והוא פשוט נרתם להציל את, ה... את המחזה. הוא היה שותף מלא לכתיבה שלו, אחר כך אפילו שינו את שמות היוצרים, כי אמיר היה לחלוטין אחד היוצרים הבולטים שלו. היינו כאן, על הבמה הזו ובתיאטרון הזה, עשרות פעמים. מרילו, אני חושבת, זה היה מחזמר ששיחק מעל 500 הצגות, קיטרנו מלא, אבל האמת שהיינו מאושרים, היה לנו ממש ממש כיף. אני זוכרת שאחרי איזה שלוש מאות הצגות או מאתיים, באמת כבר התעייפנו, וכל אחד רצה להביא מחליף, מחליפה רגע קצת לנשום, ואמיר, אני לא זוכרת, הוא עשה איזה תוכנית טלוויזיה, ו, והוא אמר שהוא רוצה מחליף, והאמת התבאסתי, די, אנחנו כל כך כבר מסוכרנים, הכל כזה, יש סימב... ממש סימביוזה מוחלטת, הביאו איזה גיא אחד, גיא זוארץ, לימים אה, אהבת חיי. <laughs> ואני ממש מרגישה שהוא זה, נתן לי מתנה. כי שם הכרנו, התאהבנו על הבמה, אף אחד לא ידע את זה, או שחשבנו שאף אחד לא יודע את זה. וזה היה מדהים, כי גיא החליף את אמיר, אחר כך אני ביקשתי החלפה ומיכל החליפה אותי, וזה כאילו היה המשפחה שלנו ביחד. מה, מסמנים לי להזדרז אולי? אולי אני קצת חורגת מהטקסט, אוי, אז הנה אני אזדרז. אז אה, רציתי להגיד שאמיר עשה המון דברים טובים, והייתי מאושרת לחלוק איתו המון רגעים, הרבה שיחות, אה, גם במרילוב וגם אה, מאחורי הקלעים. אני זוכרת את אה, סיפור האהבה שלכם, איך הוא התאהב בחי ענאי. זה אה, היה אושר גדול. ואפרופו באמת נדבר על אמיר הבמאי, אז מעבר לזה שגם במרי לו הוא היה מנהיג והוא כתב הרבה, הקטע הבא הוא קטע שבעצם מתוך מחזמר, שאמיר ביים, נועה כמובן כתבה, נועה ברנר. באופן מפתיע מיכל אמדורסקי הייתה הכוכבת של המחזמר הזה. היא גילמה את הנסיכה קלודין בהצגה, אני חושבת שהיא הנסיכה של אמיר לגמרי. היא הנסיכה קלודין ואסף הרץ בתפקיד הנרי, הוא היה הנסיך שהופך בעצם צפרדע, אבל הוא בעצם נסיך, והשיר נקרא משלם את המחיר. תודה ובבקשה.